אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו בברכה המשולשת בתורה, הכתובה על ידי משה עבדך, האמורה מפי אהרון ובניו, כהנים עם קדושך כאמור, עם קדושך כאמור. יברכך אדוני וישמרך, כן יהי רצון יאר אדוני פניו אליך ויחונך, כן יהי רצון יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. כן יהי רצון ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם.